בואו נראה את תמונת היום שלנו. גם לנו, לערוץ 20, יש סקר מנדטים משלנו, והנה התוצאות. הליכוד, אילו הבחירות התרחשו היום, יקבל 30 מנדטים, יש עתיד 19, המחנה הציוני 13, המשותפת 12, הבית היהודי 10, ואורלי לוי בינתיים, שהיא חזקה מאוד בסקרים, עם 5 מנדטים. למי אתה מוחא כפיים? לאורלי לוי! אוקיי, נמק, הני. כן, אני חושב שזה סוף סוף, מישהי שעשתה הרבה עבודה, נבחרה לפרלמנטרית מצטיינת כמה כנסות, מדברת שפה חברתית לחלוטין, הגיע הזמן שבאופן קונסיסטנטי נראה מפלגה כזאת, יושבת בכנסת, אני ממש מקווה שהיא תהיה לשון המוזניים. תראה, אני מאמינה שאתה תומך ברבי כי היא מרוקאית, אני אעבור לארי שמן הסתם תומך ברבי כי היא יפה. בוודאי, איזו שאלה, אני תומך ברבי כי היא יפה, כי היא חברתית וכל, אבל אני קורא לא היא חברתית סוציאל דמוקרטית, ואני קורא יש ועוד איך, יש בהמון מקומות, ואני קורא דרך אגב לחבריי השמאלנים שלא להצביע בעדה, כן? כי היא שלא יגנבו לקונות מהשמאל, שהימנים יצביעו בעדה, כי בדברים מדיניים היא לגמרי רחוקה, רחוקה, רחוקה מלהיות שמאל, אז שהקולות של הימנים, הימנים שיצביעו בעדה, היא חברתית, היא הבת של דוד לוי, היא שומרת על ארץ ישראל, היא מעולם לא התגלתה בתבוסתנות שלה, ותצביעו. והיא תרוקן את הקופה הציבורית, כן, ריקלי. אתה לא בוחר אותו קמפיינר שלך. קודם כל, אני לא יודע באמת מה יקרה ביום הבוחר, אבל מעבר לזה, עוד הצלחה של הליכוד, אורלי לוי, זה ליכוד ממש. הנה. אנחנו רואים את ליברמן שיצא מהליכוד. כן, לא, לא, אבל כולם, ומה זה ישראל ביתנו? מי זה ליברמן? איפה הוא התחיל? בליכוד. כולם יוצאים מהליכוד. איפה הוא יגמור? בליכוד. אני לא יודע, אני לא יודע. ולכן בסופו של דבר, מה שחשוב הוא שלמרות כל החקירות וכל הסיפורים, ממשלת ימין חזקה, אין לשמאל אינטרס ללכת לבחירות, וגם הפרשיות שדועות עכשיו ודועכות, בואו נראה מה יקרה. אני מעריך שהימין יקבל יותר מנדטים ממה שכתוב פה. כן, תראה, איתמר יוצא אפילו לפי הסקר המאוד אופטימי של ערוץ 20. 64 מנדטים לקואליציה שהיא בערך מין ימין מרכז כזה. זה לא בדיוק כזה מראה למגמות הימניות וכל הארץ ליכוד. זה בסקרים, מירית, זה לא במציאות. גם במציאות זה עוד פחות. זה 3 מנדטים יותר מסתרים. לא חושב שהסיפור פה הוא ימין ושמאל, כי אני חושב שפשוט, זה הרבה יותר פשוט, הרבה יותר בסיסי מזה. אני חושב שרוב האזרחים במדינה טוב להם כרגע, ולשכנע אזרחים במדינה שטוב להם להחליף את השלטון או לא להצביע למפלגת השלטון זה דבר מאוד מאוד קשה, רואים את זה לדוגמה בבחירות לרשויות מקומיות, מאוד קשה להחליף ראש עיר מכהן אם באמת אין איזה סופר קטסטרופה, אבל יש כאן איזה הערת הזרה, אין לנו פה את המפלגה של פייגלין, את המפלגה של בן גביר, אלי שיש 3 מנדטים וכל יתר חסרי אחריות שיכולים פשוט לעטות את הכף לכיוון השמאל, אולי כדאי לחשוב עוד פעם. הם ירוצו, הם נורא רוצים לרוץ. אם ש"ס וליברמן לא יעברו זה מסכן את הגוש, אם ש"ס וליברמן עוברים, אנחנו רואים פה את אלי שם 3 מנדטים שזה מעניין, זה עלול להיות בעיה, לעבוד בעיה לגוש. כן, וגם יש לנו את בן גביר שבאופן מסורתי רץ גם. וגם עם בן גביר וכולם נראים, בסוף במציאות הליכוד הרבה יותר חזק מאשר בסקרים וכל הימין. לא בסקרים של ערוץ 20 אבל, הלו. אדרבה. זה סקר שלנו. אדרבה, אנחנו לא שיקרנו. תראו, קודם כל, ערוץ תקשורת שלא מטה את הסקרים לפי השקפתו הפוליטית, מועל באמון הצופים שלו. אבל לא, אבל פה לא עשינו את זה, זה כמו ערוץ 2. בוא נעשה תיקון, סליחה. הליכוד 32. אוקיי. אתה עומד שערוץ 2, אתה את הסקרים? הבית יהודי עוד 3 שקרים, זה הסקר שלנו, עזבו אתכם. אתה יודע מה, הכל סבבה. טוב. כאן היה כמובן מתבקש לדבר על הצפי למרץ והשבעה מנדטים שהודות או למרות קלוגהפט, אבל אנחנו ערוץ כזה שלא מדברים על דברים כאלה.